סימן ריש ממח סעיף ד' בחלקו האחרון של הסעיף. הסעיף שלנו, סעיף ד', עוסק בעניין אדם שצריך לצאת בשיירה במדבר, ויש לו צד גדול שהוא יצטרך לחלל שבת. האם מותר לאדם לצאת בשיירה במדבר באופן שוודאי או קרוב לוודאי שהוא יצטרך לחלל שבת? אז כמו שלמדנו בשיעור הקודם, גם כאן כמו לגבי ספינה, הדבר תלוי מתי הוא רוצה לצאת לדרך. בשלושת הימים הסמוכים לשבת אסור לאדם לצאת לדרך בשיירה באופן שהוא יצטרך לחלל שבת. כי בשלושת הימים הסמוכים לשבת אדם מצווה לדאוג לשמירת השבת, שהוא לא יבוא לידי חילול שבת גם במצב של פיקוח נפש. אבל בשלושת הימים הראשונים של השבוע, שהם מוגדרים כימים שלאחר השבת, בהם אדם לא מצווה לדאוג שהוא לא יבוא לידי חילול שבת, אם אחר כך הוא מגיע לידי חילול שבת, זה בסדר, זה פיקוח נפש, אין בזה שום בעיה. יש אופן מסוים שבו מותר לאדם לצאת לדרך בשיירה אפילו בערב שבת ממש. מהו אותו אופן? אם הוא הולך לדבר מצווה. אדם שהולך לדבר מצווה, מותר לו לצאת לדרכו אפילו בערב שבת ממש. כל זה שייך לשיעור הקודם. בחלקו האחרון של הסעיף, השולחן ערוך עוסק, מה הדין אותו יהודי הגיע בשבת לעיר, נכנס לתוך עיר, עיר מוקפת חומה. עכשיו השאלה היא, הוא מחוץ לתחום שלו, הוא מחוץ לאלפיים אמה, מותר לו ללכת כי זה פיקוח נפש, אבל הוא מחוץ לתחום שלו. האם מותר לו ללכת בכל העיר או רק דלת אמות בלבד? אדם שיצא מחוץ לתחום, יש לו רק דלת אמות בלבד. באופן הזה שהוא הלך בשיירה, הוא נסע גם בשבת, כי זה היה מצב של פיקוח נפש, והוא נכנס לתוך העיר, מותר לו ללכת בכל העיר או רק בדלת אמות בלבד? בוא נקרא מה שכתוב. ואם נכנס לעיר אחת בשבת, אותו יהודי שהלך לדרכו, לדבר מצווה, יצא בערב שבת מהבית שלו בשיירה, לעלות לארץ ישראל, מהלך את כולה, לא רק דלת אמות בלבד, מהלך את כל העיר כולה. המשתיבור מסביר, מכיוון שהוא הולך לדבר מצווה, בנוסף לכך, זה היה פיקוח נפש, אז מותר. לא צריך דווקא דבר מצווה, הוא הדין אם הוא יצא בשלושת הימים הראשונים של השבוע, שזה גם בהתר. העיקר זה שייצא בהתר, והמצב שלו הוגדר כפיקוח נפש, הוא חייב להיכנס לעיר. באופן כזה, כל העיר כולה נחשבת לו כדלת אמות. ואם נכנס לעיר אחת בשבת מהלך בכל העיר, ואפילו אם נחום מחוץ לעיר ורוצה להיכנס לעיר מותר. למה? דקיוון דלדבר מצווה נופק, יש לו אלפיים אמה לכל רוח. יש לו אלפיים אמה, אם אלו הוא יכול להיכנס לתוך העיר, ואז כל העיר מוגדרת כדלת אמות בלבד. למה? כי הוא יצא לדבר מצווה. משתבור מוסיף, יצא לדבר מצווה הכוונה שלכן גם אם הוא יצא בערב שבת מותר. אבל הוא הדין, אם הוא יצא לדבר הרשות, אבל הוא יצא כדין. הוא יצא כמו שכתוב בשולחן ערוך, בשלושת הימים הראשונים של השבוע, שאז זה מותר. ובנוסף לכך יש מצב של פיקוח נפש, מותר לו להיכנס לתוך העיר, וכל העיר כולה נחשבת לו כדלת אמות. אומר הרמו, יש אומרים, כל מקום שאדם הולך לסחורה או לראות פני חברו, חשוב הכל דבר מצווה, ואינו חשוב דבר הרשות. הרמו, כפי ביור המשנה ברורה כאן, לא מתייחס לדברי השולחן ערוך האחרונים, האם כל העיר כדלת אמות או לא, אלא הוא מתייחס מתי מותר לאדם לצאת לדרכו בשיירה. אז כמו שלמדנו, אם הוא הולך לדבר הרשות, מותר לו לצאת רק בשלושת הימים הראשונים של השבוע. אם הוא הולך לדבר המצווה, מותר לו לצאת אפילו בערב שבת. מה נחשב לדבר מצווה? אז הדוגמה שראינו, זה אדם עולה לארץ ישראל, ארץ ישראל זה דבר מצווה. אומר הרמו, לא רק אדם שעולה לארץ ישראל, גם אדם שרוצה לראות פני חברו, גם אדם שנוסע לעסוק בסחורה, אפילו אם הסחורה היא להרווח באלמה, כך מסביר רבי משנה ברורה, זה נחשב לדבר מצווה. ומותר לו לצאת מביתו גם בערב שבת. המשנה ברורה מוסיף שזה לא דבר מצווה כזאת שהיא מתירה לו את כל העיר כדלת אמות. זה דבר מצווה שמותר לו לצאת מהבית גם בערב שבת.
אבל כל העיר לא תחשב אצלו כדלת אמות. כדי שכל העיר תחשב כדלת אמות, צריך דבר מצווה גמור, דהיינו, לעלות לארץ ישראל, לא לראות בני חברו לסחורה. זה לא מספיק דבר מצווה, בכדי שכל העיר תחשב לו כדלת אמות, אבל זה כן מספיק דבר מצווה, בשביל שיהיה מותר לו לצאת מהבית, אפילו בערב שבת, לדרך. על כן נהגו בקצת מקומות להקל בעניין הפלגת הספינות והליכת שיירה תוך ג' ימים. איפה שמה? שהוא רוצה לראות בני חברו, רוצה לעסוק בסחורה. המשתבר מביא כאן שיש חולקים שסוברים שגם כדי לצאת מהבית בשלושת הימים הסוחים על השבת צריך דבר מצווה גמור, וזה לא נחשב לדבר מצווה גמור. ככה המשתבר מביא כאן. אז לכן לכתחילה לא כדאי להקל בזה, ככה המשתבר מביא. ואנחנו עוברים לסימן ריש ממתת. סימן ריש ממתת, הסעיפים הראשונים בסימן ריש ממתת עוסקים בדברים שאסורים לעשות לא רק בשבת, אלא כבר מערב שבת. יש דברים שאסורים לעשות בערב שבת. מה הם אותם דברים? הדבר אחד, מה שנלמד בשיעור הזה, זה מה שהשולחן ערוך עוסק בסעיף א', אסור לאדם ללכת בדרך מרחק של ג' פרסאות ביום שישי, בערב שבת. אסור. הג' פרסאות זה לא תלוי במרחק של ג' פרסאות, כך יוצא מתוך דברי המשנה ברורה. זה תלוי בשיעור של זמן. ג' פרסאות לוקח שליש מהיום ללכת ג' פרסאות, ממילא אסור לאדם לצאת לדרך באופן שהוא יגיע למחוז חפצו בשליש מהיום. אסור. גם אם הוא נוסע עד שליש מהיום מותר. יותר משליש זה אסור. הוא יכול להספיק באותו שיש יותר מג' פרסאות אם הוא נוסע בעגלה. אם הוא רוכב על גבי סוס, שהסוס נוסע מהר, ויספיק יותר מג' פרסאות עד שליש היום זה מותר. עיקר מה שקובע זה שליש מהיום. בשליש מהיום הוא צריך כבר להיות במקום בו הוא מתכונן לשבות בשבת. אני אקרא את השולחן ערוך, אין הולכים בערב שבת יותר מג' פרסאות. וכמו שאמרתי קודם, הפי המשנה ברורה כאן על המקום, לא העניין ג' פרסאות, אלא שיעור הליכה של ג' פרסאות, דהיינו, שליש היום. הוא יכול להספיק גם יותר מג' פרסאות, אם הוא הולך מהר או אם הוא רוכב על גבי בהמה. אבל עיקר שבשליש מהיום יהיה במקום שבו הוא מתכונן לשבות. מה הסיבה למה? מה הסיבה שלא הולכים בערב שבת יותר מג' פרסאות? כדי שיגיע לביתו בעוד היום גדול ויוכל להכין צורכי סעודה לשבת. בין שהולך לבית אחרים, בין שהולך לביתו. גם אם הוא הולך לביתו. אבל לפעמים בני ביתו לא ידעו שהוא מגיע לשבת, לא יכינו עבורו צורכי שבת, אז זה לא טוב. הוא צריך להגיע שם לא יאוחר משליש היום. כדי שאז בני הבית ידעו שצריך להכין עבורו צורכי שבת. המשנבור אומר שבאמת מאי טיימה היום שרגילים להכין צורכי שבת ברווח, אז אין את האיסור הזה. כי רגילים להכין ברווח. אז אם אלה, אז אף פעם לא ייווצר מצב שמכינים, לא אף פעם, אלא בדרך כלל לא נוצר מצב שמכינים בצמצום, ואותו יהודי לא ימצא לעצמו את צורכי שבת מוכנים. והנמילה. השולחן ערוך כאן מונה עוד שני אופנים שמותר לצאת לדרך בערב שבת גם ליותר מג' פרסאות. ואני מילה כשהוא ביישוב, במקום שיוכל להכין צורכי שבת. אבל אם הוא נמצא במקום שאי אפשר שם להכין צורכי שבת, או שאינו מקום יישוב בטוח, מותר לו ללכת בערב שבת אפילו כמה פרסאות. ואם שלח להודיע שהוא הולך שם לשבת, מותר ללך כמה פרסאות בכל גב. כלומר, בשתי אפשרויות, בשלוש אפשרויות, מותר ללכת יותר מג' פרסאות, או, כמו שהמשנבור אומר, באופן שמכינים צורכי שבת ברווח, או שזה מקום שבו הוא לא יוכל להכין צורכי שבת, או מקום לא בטוח, יש בו זה חשש סכנה, ואם הוא שלח להודיע, אם הוא שלח להודיע שהוא מגיע, אז לא משנה, יכין עבור עוד צורכי שבת, הוא לא צריך להתעסק בצורכי שבת, אז בזה אין בעיה שהוא יגיע גם אחרי שליש מהיום למקום שבו הוא רוצה לשבות.